היי אנשים, הכל זה שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון, התארגנות שלי כזה לסרטון, בעצם איך אני מתאפרת. אני בדרך כלל אוהבת להתאפר לסרטונים, אז פשוט בואו נתחיל. כן, אז ככה אני נראית בלי איפור. ראיתם אותי מלא פעמים בלי איפור. אני אתחיל עם מייקאפ. את האמת שעד עכשיו השתמשתי בו בתור קונסילר, זה המייקאפ מוס מינרלי של ביוטיקר, שלי זה גוון 03. כן, אני רוצה לנסות אותו פעם ראשונה על כל הפנים, נראה איך יצא. אז אני פשוט אקח את זה עם המברשת C108 דלוקס פלאט ברונזר, גם של ביוטיקר, ופשוט נראה איך מכניסים את זה בפנים. וואו, קשה. אני אקח לי מראה. אז את האמת שאני בדרך כלל מתאפרת רק לאירועים חשובים או ליציאות, זה בדרך כלל בסופאשים. ביום יום אני לא מתאפרת, לפעמים, ממש לפעמים, מסקרה או ממש ממש מאוד לפעמים סומק וקונסילר בצבא, אבל כי אני כל יום בצבא. את האמת שאני לא מרגישה כאילו יש לי מייקאפ על הפנים, זה מאוד קל למריחה, זה ממש מוסי כזה, כמו שקוראים לזה. טוב, אז חלק אחד של הפנים נראה לי שסיימתי. נעבור לחלק השני. אני ממש ממש רוצה לקנות את המוצרים של אסנס, כן? כמו שראיתם, כולם התנפלו על המוצרים שלהם, כאילו, מטורף מה שהלך בסופר פארם. הבעיה היא שאין ליד הבית שלי, וגם הרבה אומרים שפשוט אנשים מחסלים את המוצרים ולא נשאר. אז זה קצת מבאס שאני אבוא ואני אראה שיש איזה 2-3 מוצרים של אסנס. אני רוצה ממש לבוא כשיש את המלאי הגדול והמלא. ממש נוח למרוח מייקאפ עם מברשת. אני בדרך כלל לא עושה את זה, אבל אני חייבת להגיד שזה נוח. אפילו זה נותן לזה מראה יותר אוורירי כזה, יותר יפה. אז כן, כמו שראיתם, הגעתי לשנתיים. שנתיים שאני עושה לכם סרטונים, שזה וואו, זה מטורף. זו תקופה מאוד ארוכה. אני זוכרת, אני התחלתי בגיל 18 לצלם לכם סרטונים, והיום אני כבר בת 20, כן. זה הרבה זמן. ובאמת רציתי להגיד תודה לכל מי שהיה איתי מההתחלה, לכל מי שהצטרף עכשיו, שהצטרף באמצע, באמת לכולם. אני מאוד מעריכה את זה שאתם תומכים בי ואוהבים, וזה כיף. זה באמת, אני אוהבת כל אחד ואחד מכם, ואני אוהבת לקרוא את התגובות שלכם, וכשאתם עושים לי לייק אז אני ישר כזה, או, זה, כאילו, זה מרגש, זה כיף. אז כן, נראה לי סיימתי עם המייקאפ. אני חייבת להגיד שבדרך כלל אני לא שמה מייקאפ לסרטונים, טיפה קונסילר, וזהו. אבל הפעם ממש רציתי לעשות את זה על כל פנים, אז כאילו כן. טוב, אני אעבור כרגיל לסטי מט שלי, זה 001. בטעות לקחתי את הכי בהיר כי לא ידעתי מה הצבע שלי, אבל זה לא באמת רואים את הצבע. פשוט לקבע את כל המייקאפ, זה פודרה של רימל. כן, אז אני אקבע. ועוד שנייה נגמר לי הפודרה הזאת, אז אני צריכה לקנות פודרה חדשה. למי שטועה, אני על המיטה שלי מצלמת סרטון. בגלל זה כל האיפור הוא כזה על המיטה למטה, כזה פה. וואי, זה, מה זה, כזה, לא יודעת, פעם ראשונה שאני עושה סרטון כזה, אז זה חדש לי, אז תסלחו לי אם יצא ממש גרוע. השפתיים שלי יבשות, אז אני טיפה אקח את הבייבי ליפס. אני אוהבת להסניף את זה לפני. כן, אני פשוט ארח שפתון, כדי שהם לא יהיו יבשות. טוב, עכשיו נעבור לסומק. יש לי פה פלטה של ג'ייד מלא מלא זמן כבר. אני אשתמש בצבע הזה, נראה לי טבעי כזה. אני אשתמש בו כזה טיפה פה כזה. לא, בעצם פה. כן, נעשה אותו פה. סבבה. זה טיפה לטשטש את זה. יש לי מלא סרטונים לצלם לכם. יש לי מלא סקירות לצלם לכם, ומלא סרטונים. אני רוצה לעשות משהו עם אחותי, למי שלא יודע, יש לה ערוץ חדש, Life of Movie, זה יופיע בקופסה למטה. אני ממש רוצה לצלם איתה סרטונים. הבעיה היחידה שלי זה זמן, כי אני לא נמצאת בבית, וכשאני מגיעה הביתה, לפעמים אני לא מרגישה טוב, או שאני עייפה מדי, כי אני כל הזמן בצבא וזה, אז מאוד מעייף בצבא, אני עושה דברים מאוד מעייפים. ואני לא מתלוננת, כי אני בחרתי בזה ואני מאוד נהנית מזה. אני סך הכל כן נהנית בצבא, מאוד אפילו. לעיניים אני אקח את הצבע הזה ואני אשים אותו רק בקטנה כזה על העפעף, על העפעיים. אז בקיצור, אני צריכה ממש להספיק הכל.
וכן, גם להכין את התיק לצבא, גם לפגוש אנשים, גם לצלם, גם לערוך, קיצר, וכל זה לוקח מלא מלא זמן. אז כן, זה די מעייף. עזבו מעייף, זה מאוד לחוץ, ואני פוחדת לא להספיק. אני עושה פרצופים מאוד מוזרים כשאני מתאפרת, אני מתנצלת. טוב, אני אקח טיפה את הצבע הזה פה, קרמי כזה, ואני אשים... אשים אותו פה כזה, בזווית החיצונית, שיראה טבעי. טוב, אני אגיד את הריסים שלי, עם מעגל ריסים של, שגלוסי בוקס פעם הביאו לי בקופסה. מה עוד רציתי לדבר איתכם? אני בדרך כלל לא מעגלת את הריסים שלי. אז כן, רציתי לדבר איתכם על זה שאני... הערוץ הזה לא עוסק רק באיפור, הוא עוסק בהכל מהכל, דברים שאני אוהבת, דברים מצחיקים, לא יודעת, הכל. אז כן, רוב הסרטונים הם על איפור, אבל איפור, איזה פי יצא לי, אבל איפה אייליינר? אני אשתמש באייליינר של ביוטי קייר, הנוזלי. טוב, אייליינר זה קשה לעשות, אני מתנצלת. בקיצור, אז... פה אני פחות אדבר. אני אוהבת לעשות רק על חצי וזהו. אני גם מאוד רוצה להכניס לסרטונים שלי משהו ש... אני רוצה לנצל רגע את הערוץ שלי ואת זה שהרבה בני נוער צופים בי. אני רוצה לנצל את זה לדברים טובים ובאמת ללמד אתכם דברים ולהשפיע לטובה ולתת לכם השראה. לפחות ככה אני מנסה. אני אגיד לכם את האמת, אני רוצה להשתמש ב... אני רוצה להשתמש בערוץ יוטיוב למטרות טובות ובאמת לשנות, כי משהו שתמיד רציתי בחיים זה לשנות דברים ו... ולעשות את העולם הזה ליותר טוב ושמח. טוב, זה לא יצא כזה שווה, אבל לא משנה. טוב, אני אעבור למסקרה של NYC, קוראים לה Sky Rise, כן? לק. אני אשים טיפה מסקרה. וטיפה על הריסים התחתונים גם. זה נותן לריסים מראה מאוד טבעי, כמו שאתם רואים, וזה ממש מפריד אותם, זה לא מעבה אותם, זה רק טיפה מעריך. ואני אעבור לגבות, אני אמלא אותם טיפה ואסרק אותם. זה של קרליין, זה מספר 302, סופט בראון. פשוט זה העיפרון גבות שלהם. רציתי לשאול איזה סרטונים אתם תרצו שאני אצלם לכם, איזה סרטונים אתם אוהבים לראות, למרות שיש לי מלא רעיונות. והשלב האחרון זה בעצם אודם, אני משתמשת באודם שמאוד אהוב עליי, מ-NYC, הוא מספר 418 שקוראים לו שוגר פלאם. כן, פשוט חום כזה. בורד או סגול, לא יודעת. אני אערך אותו. הוא מאוד זול בחול. טיפה ככה. וזהו, כן, ככה אני בעצם מתארגנת לסרטון. ואם אתם רוצים סוד קטן, כשאני בבית, אני אוהבת לנשנש דברים שאני מנשנשת גם בצבא, שזה במבה וביסלי, ולא יודעת למה אני אומרת לכם את זה. אולי כי סיימתי את הסרטון, ובדרך כלל אני לא יודעת איך לסיים סרטונים. אז אני פשוט אגיד לכם, שאני ארחיק את המצלמה. טוב, אז תודה שנשארתם איתי כל השנתיים האלה ושמעתם את כל המוזרויות שלי והחפירות שלי והפרצופים הסופר קריפים שלי. אני מאחלת לכם שיהיה לכם יום נפלא. ביי!